לפוזה יש מחיר, ולפעמים המחיר של הפוזה גבוה יותר ממה שאתם חושבים. פנתה אליי לקוחה שנכנסה כערבה בהלוואת רכב שהבן שלה לקח. אבל לא סתם רכב, רכב יוקרה. וההלוואה הייתה על סך 400,000 שקלים. והאימא של אותו בחור נכנסה כערבה ראשית. ומה זה אומר ערבה ראשית? זה אומר שההלוואה של הרכב, 400,000 שקלים, ההחזר של 400,000 שקלים ירד מהחשבון שלה. ומה שקרה לאותה אישה זה שבגלל ש400,000 שקלים זה סכום מאוד מאוד גבוה להלוואת סולו, אז גם ההחזר שלה הוא יחסית גבוה. והיא לא הצליחה לעמוד בהחזרים האלה. בסופו של דבר היא רצתה לעשות טוב עם הבן שלה ורצתה שיהיה לו טוב, ונכנסה כערבה בהלוואה שהיא מאוד מאוד גדולה, ברמה שהם לא יכלו להתמודד עם ההחזרים, וזה הכניס אותה ללופ ולבלגן, והיא פנתה אליי כדי לשעבד את הבית שלה, כדי לסגור את ההלוואה הזאת. הבעיה במצב כזה שעכשיו אנחנו מגישים את הבקשה לבנק, והבנקים מסתכלים עליה בעין לא טובה בגלל שחזרו לתשלומים. אתם צריכים להבין, ערב בהלוואה או במשכנתה יש לו מחויבות בדיוק כמו מי שלוקח את המשכנתה, או כמו מי שרשום על הרכב, או כמו מי שרשום על הנכס לצורך הדוגמה. אז תיקחו את זה בחשבון, לערב יש משמעות. אם ערב לא משלם, יש לזה משמעות. אם לובש שהתחייב לשלם, לא משלם, יש לזה משמעות והשלכות מאוד גדולות. אז תמשיכו לעקוב לעוד תוכן שקשור לנדל"ן, משכנתאות ופיננסים.